שלום, שמי אהרון, אני עוסק בעיבוד והתקנת שיש למעלה מ-30 שנה. אצלנו הלקוח מקבל ליווי אישי מרגע הצעת המחיר ועד סיום ביצוע הפרויקט. בין מגוון מוצרינו נמנים מטבחים, חדרי אמבטיה, ריהוט פנים וחוץ, מדרגות וכדומה. שיש א' משתמש בחומרי גלם כגון אבן קיסר, גרנית וחברון. לאחר קבלת הצעת מחיר ועם אישורה מצד הלקוח, חל תהליך חיתוך ועיבוד של חומר הגלם. תהליך העיבוד מתבצע במלואו במפעל. הסחורה מגיעה אל הלקוח מוכנה להתקנה והרכבה. שיש א' אינו עסק מורשה מטעם היצרן אבן קיסר ונבחר למעבד השיש המצטיין בשנת 2004. נשמח לסייע ולייעץ עבורכם עבור כל פנייה ושאלה.